היי, טוב שבאתם. תגידו, מה הקשר בין אינדונזיה, עץ מלא, אקולוגיה וגבריאלה? התשובה הרבה יותר פשוטה ממה שאתם חושבים. גלריית וסטו במושב בצרה. שנתחיל? שלום גבריאלה, מה שלומך? שלום שירלי, תודה רבה. תגידי, לאן הגעתי? הגעת לגלריה שלנו במושב בצרה. אנחנו יבואנים של רהיטי בית מעץ תיק. יש פה המון המון דברים כל כך יפים. את בעצם בוחרת כל פריט ומייבאת אותו לארץ? כן, אנחנו נוסעים הרבה לתערוכות לחול. תערוכות של רהיטים ועיצוב, ומקבלים רעיונות. אנחנו רואים איזה טרנד יש בחול, ומנסים בנסיעות שלנו באינדונזיה להכניס את זה ולדבר על זה עם המעצבים שלנו באינדונזיה, ואנחנו בונים איזה ליין שמתאים לקהל בישראל. יש הרבה הרבה דברים שאנחנו רואים בבלי ודווקא מתאים לארץ, ואנחנו מנסים להביא את זה. המבטא שלך מאוד מאוד מוצא חן בעיניי, מאיפה הוא? אני מגרמניה. וכמה שנים את כאן? כבר הרבה שנים אני בארץ, ומנסה לדבר בשנה ושנה יותר טוב עברית. את מדברת מקסים. ותגידי לי, הכל כאן בעצם זה עץ מלא? נכון, זה הרעיון, להביא ממש עץ מלא. אנחנו עובדים עם עץ תיק, שני סוגי עץ תיק. אחד זה עץ חדש, שזה מיער, ובאינדונזיה יש תיק פלנטיישנס. ובמקום כל עץ שהם לוקחים, הם שותלים עץ חדש. וזה כבר קיים מ-1860, הרבה הרבה שנים כבר עושים את זה, את הפעולה כזה באינדונזיה. ועץ שני זה עץ ממוחזר. זה עצים שהיו פעם בבניינים או במקומות אחר, ויש להם תהליך מיוחד לעשות מעץ כזה לוחות, ומשתמשים עוד פעם בלוחות כזה בשביל רהיטים, וזה מאוד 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 טרנדי עכשיו. מאוד מעניין, זה גם מה שמביא אותי בעצם לעניין האקולוגי, שאני נכון. מבינה שזה גם מאוד חשוב לך. נכון. איך באמת עץ כחומר גלם כן. מסתדר עם איכות הסביבה? רעיון זה שלא משתמשים כל כך הרבה במוצרים, שלא קונים כל שנה משהו ששובר ויש לנו כמה מילימטר של עץ, פורניר דוגמה על זה. רעיון שקונים משהו וממש נשארים עם הריהוט כזה ונהנים מריהוט כזה. רעיון לא לקנות הרבה, לקנות מעט, אבל לקנות איכות. One piece, אבל שיהיה באיכות נכון, טובה. נכון. טוב, אז יאללה, בואי נסתובב קצת, נראה. בסדר, בואי עושים סיבוב. בכיף. טוב, זה מאוד מעניין, מה זה? אז מה שאני מאוד אוהבת באינדונזיה זה רעיון עיצוב להשתמש בכל מיני חומרי גלם. זה דוגמה ענפים, חוליאנים כאלה. ליאנים? נכון, שורשים, שעשו מזה אייטם. זה כבר עץ תיק ממוחזר. פה כמעט ולא עשו כלום, זה רק עם וקס. וזה חתיכה אחת שלמה, איך שהיא? לא, זה כמו שאת רואה פה, זה לוחות של עץ. אוקיי. אבל רעיון עוד פעם לא לעשות כל כך הרבה טיפולים, לא להשתמש בכל מיני חומרי אגרסיבי, זה ממש רק עץ וווקס. מה זה? זה אקווריום. זה אקווריום, נכון. וזה רייס מיל בדרך כלל. כל הדבר וואו, כזה, כן, זה רייס מיל. זה מדהים הרעיון נכון. הזה, ואני רואה דגיגונים קטנים. טוב, גבי, המון המון תודה. You're welcome. אני מאוד נהניתי. תודה רבה. וכבר שמתי עין על כמה דברים פה. אני אבוא לבקר. טוב, חברים, אז מה היה לנו היום? דבר ראשון, מלא עץ. סליחה, עץ מלא. דבר שני, השמירה על הכדור ואקולוגיה.
אני בעד. ודבר שלישי, אהבת העיצוב של גבריאלה. אני מאוד נהניתי, מקווה שגם אתם. ביי.